שלום חברים, לי קוראים יונתן פלצ'ר, אני מדריך יוגה ואקרו יוגה מוסמך, ואנחנו הולכים לעשות עכשיו את התרגיל הראשון מתוך 8 בכאבים בגב התחתון. אנחנו ננסה להתחיל בשכיבה על הגב. עכשיו זה כזה ככה מאחורי הראש, מתחת לראש, ברכיים כפופות, לא צמודות יותר מדי לשמן, לא רחוק מדי, באמצע כזה, ידיים כלפי מטה, ראש שפוי. התרגיל הראשון נקרא ברך לחזה. שאיפה, זה פוינט ברגל, נביא את הברך קרוב קרוב לחזה. נשיפה, העקב עובר קרוב לאדמה, לא נוגע באדמה, ושולחים את העקב, עושים פלקס, מתוח את הגב. שאיפה, ברך לחזה, ונשיפה, פלקס, רגל רחוק, שאיפה, ונשיפה, שלוש. שאיפה, ונשיפה, ארבע. שאיפה, נשיפה, חמש. שאיפה, נשיפה, שש. שאיפה, שבע, בערך יותר קרוב לחזה. נשיפה, לשלוח את העקב יותר רחוק. שאיפה, עוד יותר קרוב. נשיפה, כמה שיותר רחוק. פלקס, פלקס עם הרגל, ולשחרר. אוקיי, זה היה סט אחד ברגל אחת. צריכים לעשות שלוש סטים לשתי העגליים. רגל שנייה, רגל שמאל. שאיפה, בערך לחזה. נשיפה, עקב קרוב לישבן, פלקס ברגל, לשלוח את העקב, שאיפה לחזה, נשיפה, שאיפה ונשיפה, שאיפה ונשיפה, שאיפה חמש, נשיפה חמש, שאיפה שש ונשיפה, שאיפה שבע, עוד יותר קרוב לחזה, נשיפה, עקב עובר על הזה ולשלוח, שאיפה ונשיפה. מתחילים סט שני, רגל ימין, שאיפה פנימה, נשיפה החוצה. תנועות גדולות. לא לשכוח לנשום, עם שאיפה פנימה, נשיפה החוצה. שלוש, שלום, צריך לספור, שאיפה ונשיפה. עושים שמונה בכל רגל, שאיפה, נשיפה חמש, שאיפה, נשיפה שש, שאיפה, נשיפה שבע, שאיפה, נשיפה שמונה, ולחזור רגל שנייה, סט שני, שאיפה, ונשיפה. שש, שאיפה, נשיפה. אחרון, ולשחרר. רגל ראשונה, סט שלישי מתחילים, שלישי ואחרון, חזרות של שמונה, חושב שאיפה פנימה, נשיפה החוצה, פעם שלישית, לתת לתור הכוח, את כל הכוח. ממש לשלוח את העקב ולהביא את החזה פנימה, את הברך החזה. ארבע, חמש, מספורת שמונה, שש, חזק אחרונים, שבע, שמונה, ורגל שנייה, שאיפה. ונשיפה. תרגיל ראשון מתוך אחד לשמונה תרגילים. ארבע. חמש. נביא להרגיש פה את הבטן, אם לא מרגישים כלום, תכף מרגיש, לא לדאוג. שבע. שמונה. שלום, אפשר לנוח כמה רגעים? תכף נעבור לתרגיל השני. תעברו אתם לסרטון הבא לתרגיל השני.